טוב, אז מי שבעצם מגיע לפה עומד ללמוד איך מתכנתים בג'אווה. אם יש לכם ניסיון קודם, זה יכול להיות קצת קל בהתחלה. אני לא יודע עד כמה אתם מכירים את זה. אם יש לכם שאלות או אתם רוצים את המצגת או לא יודע, כל דבר שקשור, אז יש פה את האימייל והטלפון שלי, אתם יכולים כאילו לתקשר איתי. טוב, סבבה. אז נתחיל בדבר הכי בסיסי שיש בעצם בתכנות, שזה משתנים. משתנה זה בעצם זיכרון במחשב שאתם, שיש לו מזהה ייחודי, כמו שאתם יכולים לראות, אתם יכולים לקרוא, אני פשוט מדבר בכלליות. משתנים אנחנו נשתמש בהם כדי לשמור נתונים, להדפיס דברים למסך, זהו נראה לי פחות או יותר. אז איך בעצם יוצרים משתנה? זה כמו שאתם יכולים לראות, יש לכם variable type, variable name. עוד מעט אני אעבור על כל ה-variable types כדי שתוכלו לדעת במה להשתמש בכל פעם. כדאי מאוד לשים לב לזה, כי זה אחר כך יתקע אתכם טיפה, שאם לא תשימו לב. תכנות זה בעצם case sensitive, זה אומר שאם אתם משתמשים ב... אם אתם קובעים age עם a גדולה ו-age עם a קטנה, אז זה משהו שונה, זה לא יתייחס לאותו דבר. אוקיי. אז זה, יש פה כמה הגבלות על איך אפשר לייצר משתנה. אז זה יכול להיות רק עם אותיות באנגלית, או ספרות, או קו תחתון, כלומר שיפט ואיפשהי כביכול 11, במקלדת. אתם לא יכולים רווחים, אתם לא יכולים מילים שמורות. אסור להתחיל בספרה, וכן, זה הגבלות. אם למישהו יש שאלות בתוך כדי, אז שלא ישתיק ויגיד. פשוט יכתוב בצ'אט, משהו מעדיף. טוב, אז פעולות שאפשר לעשות עם משתנים... יש לי שאלה, אפשר רגע לשאול? כן, בטח. מה זאת אומרת מילים שמורות, כאילו, מה זה אומר? בתכנות יש מילים שמורות, אנחנו נעבור על כמה בהמשך. אם אתה מגדיר משתנה, כמו שאתה יכול להיות פה דוגמאות if, return, for, אז זה ייתן, זה יזרוק רשגיות. עוד מעט אתה, עוד מעט נעבור על מילים שמורות ותבין למה אי אפשר להשתמש. בדרך כלל כשאתה כותב בטקסט אדיטור שלך, מילה שמורה, אז זה שם לך את זה באיזה צבע, אז ככה אתה תוכל גם להבדיל. אוקיי, אז פעולות שאפשר לעשות עם משתנים, להתחיל אותם, כלומר לשים להם ערך ברגע שמכריזים עליהם. אפשר השמה, כלומר לשים להם ערכים גם אחרי שממשיכים את התוכנית, פעולות מתמטיות, חיבור, חילוק וכל אלה. אפשר להדפיס אותם, וכרגע לא יהיה לי משהו, אבל אני בטוח שיש עוד. אוקיי, אז כדי לעשות את פעולת ההשמה והאתחול, אז אנחנו בעצם עושים אותו דבר כמו הצהרת משתנה קודם, עושים variable type, variable name, שווה, ואז את הערך שאנחנו רוצים לשים. עכשיו נראה לי נעבור על הסוגים של משתנים, כמו שאתם יכולים לראות פה יש פה אינט, יש פה דאבל, אתם רואים שזה משפיע על התוכנית, זה מאוד משנה. אוקיי, אז משתנים יכולים להיות בוליאנים, כלומר זה או true או false, 0 או 1, יש חשמל, אין חשמל, זה משתנה שבדרך כלל משתמשים בו כדי לבדוק אם איזשהו תנאי מתקיים. יש אינט, שזה כנראה מה שמשתמשים בו, אני חושב, הכי הרבה. זה פשוט מספר שלם, כלומר, אתם לא יכולים לשים ספרות אחרי נקודה עשרונית, אם אתם תשימו זה פשוט יעגל את זה למטה, לא לפי מה שהכי קרוב. float, כמו אינט, רק שכן אפשר לשים ספרות אחרי נקודה עשרונית. מה זאת אומרת בגודל 4 בתים? אוקיי, אז כשמצהירים על משתנה, הוא בעצם,
תופס מקום בזיכרון של המחשב, אז זיכרון בנוי מביטים, כל 8 ביטים זה בייט, ואז אין תופס 4 בתים. אוקיי. שורט, זה בדיוק זה כמו אינט, רק, שכחתי להגיד, כמות הבתים משפיעה על הערכים שהם יכולים להגיע אליהם. זה, זאת אומרת, כאילו, ביט זה או 0 או 1. זה הערכים שהוא יכול להיות, כמו בוליאני, סוג של. 8, אם יש לכם בית, אז יש לכם 8 ביטים, כלומר 2 בחזקת 8 ערכים שאתם יכולים לשים. אז לדוגמה אינט, המספר הכי גבוה שהוא יכול להגיע אליו זה 2 בחזקת 32. עכשיו למה 32? כי יש לכם 4 בתים, אז 4 כפול 8. שורט זה בדיוק כמו אינט, רק שהוא מגיע לערכים יותר נמוכים. לונג זה אינט שהוא מגיע לערכים יותר גבוהים. דאבל זה כמו פלוט, רק שגם אם הוא יכול להגיע... פה זה בעצם, זה לא בדיוק אותו דבר, זה לא שהוא יכול להגיע לערכים יותר גבוהים, פשוט כשמשתמשים בו, הוא שם יותר ספרות אחרי הנקודה העשרונית. צ'אר זה בעצם תו מהמקלדת, זה יכול להיות A, F, T, שטרודל, כל מה שתרצו, גם מספרים זה יכול להיות, אבל הפעולות של זה יהיו קצת שונות. סטרינג זה בעצם הרבה תווים, זה יכול להיות מילים, זה יכול להיות משפטים, זה יכול להיות מה שתרצו. אוקיי, אז סיסטם... מה זאת אומרת הרבה תווים? נגיד, תו אחד זה נגיד האות N. אז סטרינג יכול להיות נגיד 3 פעמים N או 5 פעמים N, דברים כאלה. סטרינג זה בעצם משתנה שמורכב מהרבה צ'ארים. אוקיי, תודה. אוקיי. אוקיי, אז כדי להדפיס למסך, אז משתמשים בפקודה, כן, אפשר לקרוא לזה פקודה, שבנויה בתוך השפה של ג'אווה, קוראים לה system.out.print. ה-LN בסוף אומר שזה פשוט ירד שורה, ברגע שזה יכתוב את כל ה... מה שמעבירים אליו. אז לדוגמה, השורה הזאת שיש פה, system.out.println, hello world, ידפיס למסך hello world. חשוב לשים לב, אחרי כל פקודה בתכנות, צריך לשים את הסימן נקודה פסיק. ככה המחשב יודע איך להתייחס לכל פקודה בנפרד. כדי להדפיס משתנים, אז מה שעושים זה בעצם פשוט משתמשים בשם שלהם כדי לגשת אליהם. ככה בעצם ניגשים למשתנים, לא משנה איך. רק חשוב, תשימו לב, שכדי להפריד בין ה... נגיד, הדוגמה שיש פה, first number is, למספר, אז משתמשים באופרטור של פלוס. אוקיי, הערות בקוד, זה קצת יכול להיות חשוב פה ב-FRC, בגלל שאנחנו עובדים בקבוצות. אז למה משתמשים בהערות? אנחנו משתמשים בהערות כדי שנוכל להבין, אם נגיד אנחנו כותבים קוד, ואנחנו חוזרים אליו עוד הרבה זמן, נוכל להבין מה עשינו שם. אם אנחנו עובדים פה בקבוצה, אנחנו רוצים שכולם יבינו מה אנחנו עושים. אז אנחנו משתמשים בהערות כדי להסביר דברים ש... לא כל כך פשוט להבין. כשמכניסים הערות לקוד, אז זה לא משהו שהוא רץ. כלומר, אם אתם עושים את הפונקציה של הכתיבה למסך, ואז אתם שמים הערה, זה לא, זה, המחשב לא מתייחס להערה, זה רק בשבילנו, כאילו. טוב, אז כדי להכניס הערות, אנחנו, או שאנחנו משתמשים בשני סלשים, או שאנחנו משתמשים בסלש כוכבית וסוגרים את זה בכוכבית סלש. ההבדל זה ששני סלשים זה שורה אחת, וסלש כוכבית כוכבית סלש זה פסקה. אוקיי, אז האופרטורים המתמטיים זה חיבור, חיסור, כפל, חילוק ושארית, זה בערך... אני אסביר טיפה על שארית, כי יכול להיות שזה טיפה לא מובן. נגיד אתם עושים
10 חלקי 3. זה לא מתחלק. לא שלם לפחות. השארית שיש לכם זה 1. אז זה בעצם תהיה התוצאה של סימן שארית. האחד הזה. כמו בחיים האמיתיים, אתם יכולים לשנות את הסדר של הפעולות עם סוגריים. והסדר פעולות חשבון נשאר כמו שהוא. קודם כל כפל בחילוק, אחר כך חיבור וחיסור. וככה זה בעצם נשאר. אוקיי, אז... לא הבנתי מתי אנחנו אמורים, כאילו, באופורטים מתמטיים, אז מתי יודעים להשתמש בכל דבר, כאילו, איפה בדיוק משתמשים בזה? זה לפי מה שאת רוצה. הנה, דוגמה, הנה, עכשיו נעשה פה דוגמאות, נראה, אני מקווה שתבינו. אוקיי, אז אנחנו מצירים פה על משתנה, קוראים לו A, ושמנו בו ערך של 20. אוקיי, מה השורה הראשונה תדפיס? 30. נכון. 30. סבבה. שורה שנייה. 12. מינוס 12. סבבה. שורה שלישית. 40. אוקיי, שורה רביעית. 0. יפה. שורה חמישית. 30. 30. אוקיי. רגע, נראה לי שמתי פה כזה... לא, לא משנה. שורה שישית. זה קצת טריקי. A2. כאילו, לא רגע. לא ממש הגדרנו את הגדול, זה לא זה. זה לא יקפיץ. אוקיי, אז פה יש משהו טריקי. פה יש משהו טריקי, אם אתם שמים את הדבר הבא, אז בעצם לכל תו במקלדת שלנו יש ערך כלשהו. קוראים לזה ערך ASCII, אתם יכולים לחפש על זה בגוגל, תכתבו ASCII table, ואתם יכולים למצוא את הערך של כל תו ולמה הוא שווה. אז הערך ASCII של A גדולה זה בעצם 65. אז השורה הזאת תדפיס 67. השורה האחרונה? 4. 4. סבבה, הבנתם את השארית. אני לא בטוח למה שמתי את הדבר הזה. אוקיי. טוב, דבר שאפשר לעשות פשוט בתכנות זה, כמו שאתם רואים, יש פה את ה-Z שווה ל-Z ועוד רבע, אז אפשר לקצר את זה ולהפוך את זה ל-Z פלוס שווה לרבע. זה בעצם, מה שזה עושה, זה לוקח את כל הפעולות המתמטיות שיש שמימין לשווה, עושה את כל הפעולות, ואז בסוף מחבר אותם עם Z, כי שמנו ועוד שווה. אז כמובן שאפשר לעשות גם כפול שווה, חלקי שווה, שארית שווה. אוקיי, אז מספרים קבועים זה גם משתנים בעצם, אבל הקטע בהם זה שברגע שאתם מגדירים אותם, הם לא יכולים להשתנות. אתם שמתם אותם וזה הערך שלהם לכל התוכנית. אם תנסו לשנות, זה יזרוק לכם שגיאה. אז איך בעצם הופכים משתנה לקבוע? זה, ההצהרה היא בדיוק כמו משתנה רגיל, רק לפני הכל שמים את המילה שמורה final. וסטנדרט כלשהו שיש למספרים קבועים, זה בעצם לכתוב את הכל עם אותיות גדולות, וכדי להפריד בין מילים, שמים קו תחתון. אוקיי, אז מה יקרה אם בעצם... קאסטינג, מה באמת זה מקרה? אם אנחנו רוצים להמיר משתנה מסוג אינט למשתנה מסוג פלוט, או משתנה מסוג דאבל לסוג צ'אר. אז... מה שזה, מה שנגיד, זה עושה פה בעצם, אז אנחנו מגדירים משתנה A, הערך שלו 65. אנחנו אומרים לצ'אר של C להיות צ'אר של A. מישהו זוכר מה הערך ה-ASCII של 65? A גדולה. סבבה, נכון. אז צ'אר C בעצם יהיה A גדולה, כי זה הערך ה-ASCII. עכשיו זה קצת טריקי. Int M שווה ל-3.0 חלקי 2. מה זה ישים? 1.5. A. אחד. נכון, אחד. כי זה אינט. זה לא יכול לקבל ספרות אחרי הנקודה העשרונית, לכן זה פשוט מעגל את זה למטה. אוקיי, אז כמו שאמרתי קצת קודם, זה 65. טוב, לא נורא כבר שמתי. אם אתם בעצם הופכים אינט ומסיבים אותו לדאבל, אז מה שזה יעשה זה פשוט יוסיף אפסים, זה לא באמת שימושי יותר מדי. השורה הבאה, תעשו את זה מפה זה כבר אתם. שתיים?
סבבה. עכשיו זה יוצר עוד פעם. אוקיי. טוב, זה בעצם אותו דבר, זה לא משנה. אוקיי, עכשיו זה טריקי טיפה, מה זה יס... רגע, בעצם. שתיים. אה, לא. רגע. כן, שתיים. כן, סבבה, ו-M, אני לא יודע אם אתם רואים. אחד, אמרנו כבר קודם ש-M זה אחד. אוקיי, אז הבנו איך משתמשים במשתנים, איך קולטים, איך מדפיסים. עכשיו, מה שאנחנו רוצים בעצם לעשות, זה גם לקבל קלט מהמשתמשים, אחרת מה נעשה בתוכניות שלנו. אז כדי לעשות את הדבר, כדי לקבל קלט, אנחנו צריכים להשתמש ביבוא של ספריות חיצוניות, עוד מעט גם נגיע בדיוק מה זה ספריות, איך מייבים, אבל כביכול הספרייה של, של קבלת קלט, זה בעצם שמים את השורה הזאת כשורה הראשונה בתוכנית. אני יודע שאולי טיפה זה עכשיו לא ברור, אבל אני מקווה שאחר כך זה כן יהיה. פשוט בכל תוכנית זה הדבר הראשון שעושים? אם אתם רוצים לקבל קלט, אז כן, זה השורה הראשונה שלכם. אוקיי. אוקיי, אז בעצם כדי להשתמש באובייקט הזה שנקרא קלט, אנחנו שמים את השורה הבאה, scanner scan שווה ל-new scanner, וסוגריים system.in. כרגע... תתעלמו מזה למה עושים את זה, אבל פשוט ככה זה כרגע. כדי, זה בעצם רק הגדרה של המשתנה, שממנו אנחנו מקבלים קלט. עכשיו, כדי לקבל את הקלט באמת, מה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים ב-scan.next, ואז variable type. כלומר, בדוגמה פה למטה אנחנו יכולים לראות, אנחנו מגדירים כמה משתנים, עושים scan.next int. זאת אומרת שאנחנו מקבלים ערך, וזה יהיה ערך מסוג int. scan next double, ערך שהוא יהיה double, scan next char, ערך שהוא יהיה char. אוקיי, תנאים, אני לא הולך לקרוא בזה, זה ממש ארוך. אז נגיד אנחנו רוצים לעשות תוכנית של מקבלים ציונים של תלמיד, ואנחנו רוצים להדפיס, קיבלת ציון A, קיבלת ציון B, קיבלת ציון C. איך נעשה את זה בעצם? כמובן שאנחנו גם צריכים לבדוק שהציון שקיבלנו הוא בטווח בין 0 ל-100. אז בשביל זה המציאו תנאים, כדי שנוכל בעצם לבדוק כל מיני דברים כאלה. אוקיי, אז מה שעושים בעצם, משתמשים במילה השמורה, if, פותחים סוגריים ושמים ביטוי לוגי. ביטוי לוגי זה בעצם איזשהו ביטוי שהוא אמת או שקר. כלומר, האם 2 גדול מ-0? האם... 5 כפול 5 גדול מ-30. אם הביטוי הוא אמת, זה נכנס בפנים לתוך הפקודת if, איפה שאתם רואים שכתוב statement block, זה יעשה את זה. אם הביטוי הוא שקר, זה ימשיך בתוכנית בלי לעשות את מה שכתוב ב-statement block. בפקודת if זה, ובעצם בהרבה... וגם בלולאות, גם לזה נגיע, לא שמים נקודה פסיק. זה לא ממש פעולות כאלה. ושימו לב, כשבעצם אנחנו עושים את הפקודת if, אז אנחנו פותחים את זה עם סוגריים מסולסלים וסוגרים את זה עם סוגריים מסולסלים. כמו שאנחנו עושים פה, בתוכנית רגילה. יש סוגריים מסולסלים לפתיחה וסוגריים מסולסלים לסגירה. ככה זה פשוט המחשב יודע ל... כאילו, אם כדאי, אם צריך להיכנס לזה או לצאת. אוקיי, אז איך בעצם אנחנו משווים ו... ראה, מה? יש לי שאלה על התנאים. כן. נגיד ב-C-Sharp, אז אם אתה רושם תנאי אחד, כאילו אם אתה רושם ב... if משהו, ואז אם אתה רושם ישר משהו, כאילו נגיד... נגיד... I++ נגיד, אז בלי סיסוריישן, אז כאילו זה עובד רק עליו, זה גם פה עובד, אם אתם עושים רק... כן, בעצם, אם אתם עושים רק תנאי אחד, לא צריך את הסוגריים מסולסלים, אבל המלצה שלי כדאי כן לשים, כי יכול להיות שבעתיד תצטרכו להוסיף עוד פקודות, ואז לא תבינו למה התוכנית שלכם לא עובדת, כי אין לכם סוגריים מסולסלים. אוקיי, תודה. אוקיי, אז בעצם איך אנחנו בודקים את התנאים הבוליאנים האלה? אז יש כמה אופרטורים כאלה בשביל זה.
יש אופרטור ראשון, זה שווה שווה, זה בדיקה של שוויון. כלומר, האם 2 שווה ל-2? אז אנחנו עושים, לא כתבים 2 שווה 2, עושים 2 שווה שווה 2. סימן קריאה שווה, זה בדיוק ההפך, זה האם זה לא שווה. סימן של קטן מגדול מאתם מכירים, כדי לכתוב קטן גדול או גדול, או, לא, כדי לכתוב קטן שווה או גדול שווה, אז אנחנו עושים את זה כמו שזה כתוב פה. והפעולה של סימן קריאה זה בעצם הופך את הביטוי הלוגי. כלומר, אם עשיתם סימן קריאה 2 שווה שווה 2, זה בעצם יחזיר לכם false, כי קיבלנו true מ-2 שווה שווה 2, והוא הפך את הביטוי הלוגי. אוקיי, אז מה קורה בעצם אם נכנס, אם לא נכנסנו ל-if? אז כדי, לא חייבים לשים את זה, זה רק אם אתם רוצים להשתמש בזה בזרימה של התוכנית, אתם יכולים להשתמש במילה השמורה else. אם אתם סתם תכתבו את זה, זה יזרוק לכם שגיאות, אתם חייבים לשים את זה אחרי פקודת if. אז מה שבעצם עושים זה אותו דבר, if logical, כאילו if ביטוי לוגי, נגיד הוא לא, זה יצא false, אז יש לנו else, ואז זה נכנס ל-else statement block. ב-else לא צריך לשים logical expression, אלא אם כן משתמשים ב-else if, שזה הדבר הבא. אוקיי, אז נגיד אנחנו מקבלים מספר, סתם מספר, x, ואנחנו רוצים להדפיס אם הוא קטן מ-10, גדול מ-10 או שווה ל-10. אז בעצם הדרך שבה נעשה את זה זה ככה. האם x קטן מ-10? אם כן, תדפיס smaller than 10. אם הוא גדול, אחרת, אם הוא גדול מ-10, תדפיס bigger than 10. אחרת, כלומר, כל מה שהיה מלמעלה לא יתקיים, הוא שווה ל-10, equal to 10. ה-ifים והתנאים זה ברור? כן. אוקיי, אז איך אנחנו, במקום, נגיד אנחנו רוצים לבדוק כמה תנאים. אנחנו לא נרצה לעשות if x קטן מ-10, if x קטן מ-5, if x קטן מ-3, ככה, זה לא יעיל. אז בשביל זה אמצן, כאילו, יש את הדבר הבא, יש את הסימן של ampersand ampersand, זה shift 7 במקלדת, והסימן של שני קווים כאלה, זה shift על אחד הסלשים במקלדת, כאילו לכל אחד יש מקלדת קצת שונה, אז אני לא יכול בדיוק להגיד איפה זה. הסימן של שני האמפרסנדים מייצן גם, והסימן מציין, לא אותי מייצן, והסימן של שני הקווים מציין או. אז בעצם אם אנחנו משתמשים בסימן של גם, אז אנחנו צריכים ששני התנאים יתקיימו, כדי שזה ייכנס לביטוי, כי הביטוי הלוגי ייחשב אמת. אם אנחנו משתמשים בסימן של או, אנחנו צריכים שלפחות אחד מהם יהיה אמת. אוקיי, אז עברנו קצת על זה. עכשיו נגיד אתם רוצים לעשות הרבה איפים. איף x שווה ל-1, תעשה ככה. איף x שווה 2, תעשה ככה. אז בשביל זה יש דבר שפשוט, זה לא באמת, אתם יכולים לעשות את זה ככה, פשוט המציאו דבר שזה גורם לזה הראות יותר טוב בעין, קוראים לזה switch case. מה שאתם בעצם עושים, אתם כותבים switch, עכשיו אתם לא שמים ביטוי לוגי, אתם רק שמים את המשתנה. לדוגמה, switch x. אחר כך אתם פותחים סוגריים מסולסלים וכותבים case 1, כלומר, האם x הוא 1, תעשה ככה. case 2, האם x הוא 2, תעשה ככה. וכמו בפקודות if, יש בסוף else, בסוויץ' case קוראים לזה default. רק תשימו לב, יש את הפקודה, המילה השמורה break, אחרי כל case. אחר כך אני אסביר עליה יותר. כרגע זה פשוט אומר ש... ברגע שעשית את הקייס הראשון, תצא מהסוויץ' קייס ואל תמשיך הלאה. אחרת, אם לא היה לכם את הברייק, זה פשוט יעשה גם את קייס 1 וגם את קייס 2 וגם את קייס 3 וגם את הדיפולט. וזה לא משהו שאנחנו רוצים שיקרה. אוקיי, אז יש לולאות. זה בעצם נוצר כדי לא לחזור על אותם דברים 1,000 פעמים. לדוגמה, אם אנחנו רוצים לקבל ציון של 1,000 תלמידים, אנחנו לא ננסות לעשות עכשיו 1,000 שורות, זה לא... זה גם לא כיף, זה גם לא יעיל. אז בשביל זה יש לולאות.
זה בעצם עובד טיפה כמו תנאים, אבל רק שזה חוזר על עצמו, עכשיו אני אסביר למה אני מתכוון. יש שלושה סוגי לולאות, כרגע נדבר על וייל. אוקיי, אז לולאת וייל, איך שהיא בעצם עובדת, היא פשוט ממשיכה לרוץ, כל עוד ביטוי לוגי כלשהו מתקיים. נראה לי יש פה דוגמה, כן. אם אתם רוצים לקרוא, אז תגידו לי, כאילו תגידו לחזור אחורה או לא להעביר משהו. אוקיי, אז איך שזה בעצם קורה, זה פחות או יותר כמו if, רק שבמקום לכתוב if אתם כותבים while, ואז השורות של ה-statement blocks בעצם יחזרו על עצמם, כל עוד הביטוי הלוגי מתקיים. ניתן דוגמה, נגיד x שווה 5, אנחנו מצהירים על זה, ואז אנחנו רוצים להדפיס את x מ-5 עד 10. איך נעשה את זה? נגיד, כל עוד x קטן או שווה ל-10, תדפיס את x, ואז תעלה את הערך שלו ב-1. ואז זה פשוט, מה שזה יעשה, זה יחזור על כל מה, מה שיש בתוך הוויל 6 פעמים, כי יש לנו 5, 6, 7, 8, 9 ו-10. טוב, יש פה הגדרה טיפה לאיך מגדירים לולאה. אז כל מחזור של לולאה נקרא איטרציה, באנגלית איטריישן. כדאי תמיד לוודא שהביטוי הלוגי בלולאות שלכם הוא לא אינסופי. לדוגמה, אם אתם שמים האם 0 קטן מ-2, זה משהו שהוא תמיד מתקיים, והלולאה שלכם תישאר בתוך עצמה והתוכנית לא תמשיך. אוקיי, לולאה הבאה, לולאת פור, מה שבעצם ההבדל בה זה שאנחנו יודעים מה מספר האיטרציות שאנחנו רוצים. כמובן שכל לולאת וייל אפשר לממש כפור, וכל פור אפשר לממש כווייל, אבל לפעמים פשוט עדיף להשתמש במה שיותר מתאים למצב הנוכחי. אז נגיד, אני אקח את הדוגמה שכתוב פה, אנחנו רוצים להצפיס את המספר, את המספרים מ-1 עד 100 בקפיצות של 1. אז איך נעשה את זה? נכתוב for, initialization, זה פשוט אתם יכולים להגדיר שם איזשהו משתנה, זה לא משהו שהוא חובה, זה פשוט מאוד כדאי, בדרך כלל משתמשים במשתנה שקוראים לו i, מהמילה index. אחר כך אתם שמים נקודה פסיק, ואז את הביטוי הלוגי שלכם, נגיד במקרה שלנו, נעשה int i שווה ל-1, נקודה פסיק. i קטן מ-100, נקודה פסיק. ואז ה-increment-decrement, מה שכתוב פה, זה בעצם מה יקרה כשהלולאה תיגמר. אז, זאת אומרת, אחרי שנכתוב את ה-i קטן מ-100, נעשה נקודה פסיק, ונכתוב i פלוס שווה 1. יש לזה קיצור, אפשר לכתוב במקום זה i++, זה יעשה את אותו דבר בדיוק. לולאת do-while, זה, אין יותר מדי מה להסביר, זה בדיוק כמו לולאת while, רק שהיא רצה לפחות פעם אחת. טוב, אז יש פה קיצור קטן, אם אתם רוצים לצלם או משהו, או סתם לקרוא. עכשיו, יש לכם שאלות ללולאות, כי זה, עברתי על זה די מהר, כן, אני עשית הרבה זמן. נמשיך? סבבה. אוקיי, אז יש כזה, כאילו, זה דבר שאפשר לעשות, זה, קוראים לזה לולאה בתוך לולאה. אפשר לעשות את זה גם if בתוך if, כמו שאמרתי קודם, if x קטן מ-10, if x קטן מ-5. אז מה שזה בעצם יהיה, אתם נגיד ניקח לולאת for, אז נכתוב את הפקודת for שלנו כמו שאנחנו רוצים, for נגיד אותו דוגמה כמו שעשינו קודם, int i שווה ל-1, i קטן מ-100, i++, ובסטייטמנט בלוק מה שנעשה זה בעצם נכתוב עוד לולאת for. לא יודע למה נשתמש בה הפעם, אבל כאילו, זה אפשר. אחר כך, עוד מעט אני אסביר למה זה מאוד שימושי. אוקיי, אז כמו שהבטחתי, הנה, עכשיו אני אסביר לכם על הפקודה break.
וגם על פקודה שאפשר להגיד שכאילו התאום שלה קוראים לה continue. אז מה שברייק בעצם עושה, כמו שאמרתי קודם, זה פשוט עוצר את הלולה, או את האיף, או את איפה שאתם נמצאים, ואתם ממשיכים ישר מהמקום הבא. כלומר, אם הגדרתם משתנים, עשיתם איף ביטוי לוגי כלשהו, ואז יש שם ברייק, אז זה יעשה את כל מה שכתוב עד הברייק, ומהברייק זה פשוט יצא מהאיף שלכם וימשיך בתוכנית. continue, זה לא נראה לי, אפשר להשתמש בזה ממש בתוך איפים, זה יותר לדולאות. זה בעצם מה שזה עושה בלולאה, זה אם נגיד if i שווה שווה 20, אנחנו לא רוצים להדפיס את המספר 20, נעשה continue. מה שזה יעשה זה בעצם ידלג על האיטרציה הזאת של הלולאה ויעבור ישר לאחת הבאה. סתם שתדעו, כל הפקודות של break ו-continue, אתם יכולים להשתמש במשתנים כדי לממש את זה במקום להשתמש בפקודות של break ו-continue, למשתנים האלה בדרך כלל קוראים דגל. טוב, אני מצטער שזה ממש מהיר איך שאני עושה את זה, וגם אם זה לא מובן, אז פשוט אין זמן. טוב, אז הגענו קצת יחסית להבנה, אני מקווה, ועכשיו נדבר על פונקציות. אז יש ארבע סוגי פונקציות, כאלה שמקבלות פרמטרים ולא מחזירות משהו, כאלה שלא מקבלות ולא מחזירות, כאלה שלא מקבלות וכן מחזירות, וכאלה שגם לא מקבלות וגם לא מחזירות. עוד מעט אני אתן, אני חושב שיש פה דוגמאות לכמה, סתם שתדעו, הפקודה של ה-System Outprint שלנו, של הדפסה המסך, היא בעצם פונקציה שמה שהיא מקבלת כפרמטר זה הטקסט שאתם רוצים להדפיס. אוקיי, אז איך אנחנו כותבים פונקציה? מה שאנחנו עושים זה בעצם כותבים modifier, זה יהיה public או private, עוד מעט אני גם אדבר על זה. return type זה כל הסוגי משתנים שאתם מכירים, זה יכול להיות in, זה יכול להיות double, זה יכול להיות string, מה שאתם רוצים. וכמו למשתנים אנחנו יכולים לתת לפונקציה שם. אם אנחנו לא רוצים שהפונקציה תחזיר משהו, אז ב-return type אנחנו בעצם שמים מילה שמורה, קוראים לה void. אם הפונקציות שלכם כן מקבלת פרמטרים, נגיד הפונקציה של הדפסה המסך, מה שעושים זה בעצם בתוך הסוגריים, כשמגדירים לפונקציה, שמים סוגריים כאלה בסוף, אז בתוך הסוגריים, אם מקבלת פרמטרים, אז אנחנו מצהירים על משתנה. כמו שאתם רואים פה, variable type, variable name, כמו קודם. אוקיי, אז איך בעצם מחזירים ערך מפונקציה? משתמשים בפקודה, קוראים לה return. מה שזה עושה, זה בעצם ברגע שאתם התוכנית שלכם מגיעה לפקודת return, הריצה של הפונקציה שלכם מסתיימת, התוכנית חוזרת לאיפה שהיא הייתה לפני שהיא קראה לפונקציה, ונגיד, טוב, פה יש דוגמה, זה יותר קל להסביר ככה, אוקיי, נגיד יש לכם פונקציה, מקבלת מספר כלשהו, אבל מוסיפה לו 5, אז איך נעשה את זה? נעשה return ל-x ועוד 5. מה שזה יעשה בעצם, זה יחזיר לנו, נגיד בדוגמה הזאת, 8. כי שמנו ב-x 3, הוספנו לו 5. return פשוט מחזיר ערך. עוד משהו שאתם יכולים לראות בדוגמה הזאת, הערך שחוזר מפונקציות, אתם גם יכולים להשתמש בו כדי להתחיל משתנים, ואתם גם יכולים להשתמש בו כדי להעביר אותו כפרמטר לפונקציות אחרות, כמו שיש פה, שאנחנו מעבירים את זה לפונקציה של הדפסה המסך. אוקיי, אז למה אנחנו בכלל משתמשים בפונקציות? כדאי להשתמש בפונקציות אם אנחנו כותבים את אותו קוד הרבה פעמים, אחרת אנחנו סתם חוזרים על עצמנו וזה לא יעיל. מודולריות. טוב, זה פשוט אומר שאתם יכולים, זה עוזר לסדר את התוכנית ושזה ייראה יותר טוב.
תחזוקה, זה ממש חשוב. נגיד אתם כתבתם את אותו קוד הרבה פעמים, ופתאום יש לכם באג. עכשיו, אתם לא רוצים לעבור על אותו קוד שכתבתם ולשנות את הבאג אחד אחרי השני, עדיף ליצור פונקציה פשוט שבה יהיה הקוד, וברגע שתגלו את הבאג, תצטרכו לשנות את זה רק פעם אחת. ביזור, זה חשוב לדעתי ב-FRC, כי אם אתם עובדים בצוותים, כל אחד יכול לכתוב פונקציה משלו, ולאחר מכן אתם יכולים לחבר את כל מה שיצא ביחד ולכתוב תוכנית. לדוגמה, בן אדם אחד עושה פונקציה ש... לא יודע, מכפילה ב-10, בזמן שבן אדם השני עושה פונקציה שמדפיסה את כל המספרים מ-1 עד מספר כלשהו שיתקבל בפרמטר. טוב, זהו, נראה לי פחות או יותר על פונקציות. רק חשוב להגיד, פונקציה היא כמו משתנה, לכן אתם לא יכולים, יש להם את אותם מגבלות של משתנים, כלומר, אתם לא יכולים לשים לה מספר בהתחלה, אתם לא יכולים שני פונקציות שיהיו להם את אותו שם. ועוד משהו חשוב, מה? אפשר אם אתה לא שם, אם אתה לא קורא להם עם, לאותם משתנים. לא הבנתי. אתה יכול לתת אותו שם אם אתה קורא למשתנים שונים, כאילו, לא? אם אתה יוצר כמה משתנים ואתה שם להם את אותו שם, לא. אתה יכול לקרוא למשתנים... לא, אז לא הבנתי את השאלה. נכון, פונקציות? כן. אז אתה יכול לתת להם אותו שם, פשוט אתה צריך שיהיה להם משתנים שונים. כאילו שנכנסים אליהם משתנים שונים. הבנת אותי? לא, לא, עוד פעם אחרונה, סליחה. אז לא משנה. זה פשוט אין הרבה זמן, ואני צריך לרוץ על המצגת. טוב, זה כבר אמרתי, שאפשר להשתמש בערך שחוזר מפונקציה ולשים את זה כפונקציה לתוך פונקציה אחרת. להעביר למשתנים כבר אמרתי. עוד משהו חשוב. אם אתם מעבירים משתנה לפונקציה, כלומר, כמו בדוגמה הזאת, שאמרנו, נגיד הגדרנו משתנה שהוא השלוש שלנו, ואת המשתנה הזה הכנסנו לתוך הפונקציה של ה-add 5, בעצם רק בפונקציה המשתנה הזה יקבל ערך שהוא פלוס 5. ברגע שנחזור למיין שלנו, השינוי הזה לא יישמר, המשתנה עדיין יהיה בעל ערך של 3 ולא 8. אפשר להשתמש בפונקציות כדי לבדוק איזשהו תנאי לוגי, ואז להשתמש בזה בתור... להשתמש בזה בתור הפקודה הלוגית שאתם בודקים ב-if או בפונקציות. ומשהו שהוא מאוד חשוב, אחרת יסרוק לכם הרבה שגיאות, הערך שאתם מחזירים מהפונקציה חייב להיות תואם לערך שאמרתם לפונקציה שהיא מחזירה, ל-return type. אוקיי, אז הנה הגענו לספריות והמחלקות שאמרתי לכם שנגיע. אז בעצם אנחנו לפעמים נרצה להשתמש בקוד שמישהו אחר כתב, או בקוד שאנחנו כבר כתבנו ממזמן ולא נרצה לכתוב אותו שוב. אז מה נעשה? איך אנחנו עושים את זה? נשתמש בפקודה שמייבאת ספרייה או תוכניות אחרות, קוראים לה import. נגיד ב-FRC, אם אתם יוצרים מחלקה שהיא שולטת באיזשהו מנוע כלשהו, ושם אתם מגדירים את כל המשתנים שלכם, אז במחלקה אחרת, מה שתעשו, זה בעצם תייבאו אותה, את המחלקה שהגדרתם בהכל, ושם תממשו את הדברים. כלומר, להזיז את המנוע או, לא יודע, לחבות אותו. אין יותר מדי דוגמאות כרגע. אוקיי, אז המודיפייר שלנו, שאמרתי קודם, שמגדירים על פונקציה, זה מה שאני עכשיו אסביר עליו, זה הפאבליק והפרייבט. אז בעצם, אם אתם שמים משתנה או פונקציה שהם פרייבט, זה אומר שלא ניתן לשנות אותם מ... לא, אוקיי, אני אעשה את זה מחדש. אם אתם עושים משתנה שהוא פרייבט, אז מחלקות שיבאו את הקוד שלכם לא יוכלו להשתמש במשתנה הזה.
כי הוא הוגדר כפרייבט. אם אתם, אותו דבר גם לפונקציות, אם אתם מגדירים את הפונקציה כפרייבט, אז אתם לא תוכלו להשתמש בה. זה אומר שזה פשוט... זה שם, אתם יכולים להשתמש בה רק מאיפה שהגדרתם אותה, לא מאיפה, לא ממחלקות אחרות שמייבות. אם אתם עושים את זה פאבליק, זה בדיוק להפך, אתם כן יכולים להשתמש בזה. אוקיי, אז משהו שחשוב להכיר זה טווח הכרה של משתנים בתוכנית. אתם יכולים להגדיר משתנים כגלובליים, זה אומר שאתם תוכלו להשתמש בהם מאיפה שבא לכם בתוכנית, ואתם יכולים להגדיר משתנים ואתם יכולים להגדיר משתנים בפונקציות אחרות, וזה אומר שהם ישמרו רק שם. אני לא אספיר על זה יותר מדי, אין לנו הרבה זמן. למה לא להשתמש רק במשתנה גלובלי? זה בגלל שאנחנו לא נרצה בטעות שייווצר לנו באגים מזה. טוב, אז אני אעשה את זה ממש מהר, כי אין זמן. מערכים, מה שזה אומר בעצם, זה במקום ליצור, נגיד אנחנו רוצים לקבל ציונים של כיתה בת 30 תלמידים. אנחנו לא נרצה עכשיו לייצר 30 משתנים בתוכנית שלנו, וגם זה לא כיף וזה לא יעיל, לכן יש דבר כזה קוראים למערכים. מה שאתם עושים זה בעצם כותבים type, כלומר נגיד משתנים זה ערך שלם, אז זה יהיה int, סוגריים מרובעות, השם של המערך, כלומר ככה תוכלו לגשת אליו, שמים את המילה שמורה new, רווח, עוד פעם הטייפ הזה שהגדרתם קודם, ואז את הגודל של המערך. נגיד אם הכיתה בת 30 תלמידים, אז נעשה int סוגריים מרובעים great שווה ל-new int בגודל, מה אמרתי 30, 25, לא זוכר. מערכים אתם בג'אווה, אתם יכולים להתחיל גם בדרכים אחרות, אתם יכולים ישר לשים בהם את הערכים, או שאתם בעצם מצהירים עליהם, כמו שיש למטה, int סוגריים מרובעים r, arr, ואז אחרי שאתם קולטים איזשהו ערך מסוים, אתם יכולים להחליט שהוא יהיה הגודל שלכם. כדי לגשת למערך, אתם בעצם משתמשים בסוגריים מרובעות, כמו שיצרתם את המערך, ושימו לב רק שמערכים מתחילים מ-0 ולא מ-1, כלומר, בדוגמה פה למטה, אם אנחנו עושים System Outprint של R0 ועוד 1 ועוד 2, זה ידפיס לנו 42 ועוד 100 ועוד 80, כי כמו שאתם רואים פה קצת למטה, שינינו את הערך ב-R2 ל-80. אוקיי, אז למה אמרתי שלולאוט 4 זה ממש חשוב? נגיד, אנחנו רוצים, קיבלנו מערך של כל התלמידים, עכשיו אנחנו כן יודעים את הערך שלו, כי קיבלנו את הגודל. אז מה שנעשה זה בעצם ליצור משתנה I, בעזרתו נוכל גם לגשת לציונים. נגיד, כל עוד I קטן ממספר התלמידים שלנו, arr.length, ובסוף כל ריצה של הפונקציה, I יגדל ב-1, אז מה שאנחנו עושים פה, נגיד אנחנו מחשבים ממוצע של ציונים, נעשה משתנה שקוראים לו סאם, כל פעם הוא יקבל את הערך של עוד ציון ועוד ציון ועוד ציון, ובסוף כשנמצא מהלולה, נחלק את זה במספר התלמידים. שימו לב שאתם שולחים מערכים לפונקציות, אז שם השינויים שלכם כן נשמרים, קוראים לזה העברה by reference, ולא by value, שזה משהו אחר. מערכים דוגמדיים, אני אדלג על זה. טוב, מה שמצטער, נגמר הזמן, אומרים לי לסיים. את האמת שבדיוק הגעתי לחלק הכי חשוב. טוב, אז תצלמו שנייה את האימייל ואת הטלפון, אני אשלח את המצגת ואני אכתוב גם כמה מילים על, על מה זה בנאים בעצם, כי זה בעצם הדבר הכי חשוב שיש פה. ומה זה סטטיק? בעצם נשארנו רק ממש שתי עמודות למצגת. נגמר הזמן. רוני הגבר. ליבני.